רבותיי, מים, כמה טיפים יש לי להגיד רק על מים. הגעתי ללקוח שהוא עוד לא לקוח שלי, והוא ראה את הטיפים שלי. הוא אומר, אתה תצחק עליי כי אני אגיש לך מים בכוסות חד פעמיות. אמרתי לו, בכיף, הכל בסדר. הוא אומר, אל תדאג, אבל הם תואמות, לא כמו שעשו לך פעם קודמת. אמרתי, אין בעיה בכלל. ואז הוא קורא לאחד מאנשי הצוות שלו ואומר, תביא בבקשה שתי כוסות מים. והעניין שאותו איש צוות פשוט קיבל את ההוראה, אבל שכח, פשוט נעלם, לא חזר. לא הפסקתי לצחוק עליו, כי אמרתי, עכשיו סיפקת לי חומר לטיפ נוסף, כי כשאתה נותן הוראה למישהו, אולי כדאי שהוא גם יעשה אותה, כי אם הוא לא עושה אותה, תחשבו כמה תשומת לב זה גוזל הבעלים. אם הוא כן זוכר את ההוראה, אם הוא לא זוכר את ההוראה. הלקוח אומר, רגע, יביאו לי את המים, לא יביאו לי את המים. חבר'ה, זה מה זה פשוט לתת שירות טוב? באמת, רק תנו שירות טוב, וזה מתחיל בלתת הוראה פשוטה ולראות שהיא מיושמת. איך אני אסמוך על אותו בעל עסק ששאר הדברים שהוא מבטיח לי יושמו? עם מים שביקשתי, לא קיבלתי. אז יקירי, אני הבטחתי לך שאני אקדיש לך טיפ, לא צחקתי. מים, רבותיי, קובעים הרבה מאוד כבר בהתחלה. ביי ביי.